אנשים, והיום אנחנו פותחים את הלג'נדרי צ'סט. כמו שאתם זוכרים, בפעם הקודמת אני הראיתי לכם לג'נדרי צ'סט שקיבלתי באחד המשחקים. אז עכשיו אני הולך לפתוח אותה. אני כל כך לחוץ, אני מפחד שיצא לי איזה קלף שכבר יש לי, איזה אינפרנו או לאבה או פרינסס. אני רציני, אני לחוץ. וואי, מעניין מה יצא לי. טוב, אני אחזור אליכם כשאני כבר אהיה במשחק. אז מה קורה אנשים? והנה הלג'נדרי צ'סט שאני הולך לפתוח. אני כל כך לחוץ, מעניין מה יצא לי. רגע, נו יאללה. וואי, כמה לאגים. יש לי טונות של לאגים עכשיו. הנה. מה יוצא לי? מה יוצא לי? לא! לא, למה למה? למה? וואי. טוב, וזה היה הכל להיום. מקווה שנהניתם מהסרטון. ועכשיו אין לי מה לעשות עם זה.